אז לאנשי הרי לא מתפרקת. אוקיי. הגונג מתפרקת, נכון? מי כל הזמן מביא את הדבר המטומטם הזה? אוקיי. כן, הגונג זה החלקים האלה. מי כל הזמן מביא את זה? כן, אבל אז אני הבאתי. למה? למה יש לך את זה? למה? בתקווה שאולי מישהו... לא יודע, אני לא רציתי להזמין את זה בכלל. למה יש לך את זה? עוד רגע ספיירמן, עוד זה. מה? מישהו בא נגדי אחרי זה גם סנייפ? יו, איזה אולל כיפי. למה יש לך את זה? ירון, אתה בא נגדי אחרי זה? פאק יו, ג'יי פרם. למה? הוא מוזר כזה. זה, לפני שאתה בשתי עליי. זה לא משנה. נכון. כן, אבל יותר נוח לי ככה. מה השעה? אני אחרי ירון. זה אוהל כיפי. טוב, זה נכד. כן? זה התכוונת? מה? לא, למשהו אחר. אבל ירון אחרי דניאל, ואני יו, יו. אני אחרי דניאל. הוא גנב ממני את עצמי. דניאל, יקקי. טוב, אחי! תדוע לי, לא קיבלתי שקט כזה שאני חשבתי. נכון. לא. איזה פיל זה היה? רגע, יש לי שתי פילות, יאללה חם? איך זה לא בפנים? ברור, זה שינוי. שמעון. שמעון, שמעון כתוב את זה. זה חם? לא, זה לא חם. בן דם. רק לי. יו. יו פרם. איזה גרוע אני זה. איזה גרוע אני זה. 76-75. אל תעשה סושי. אל תעשה סושי. ביי דני. וואי, קרוס טוב. אתה יכול להשאיר את הזוגיות? זה היה